אני מרגישה כמו בפאסל. מעולה, טוב. אהלן חברים, היום אנחנו הולכים להתעסק בנושא חדש בשם קינמטיקה. קינמטיקה בלטינית זה אומר תנועה. אז היום נחקור את כל הדברים של התנועה, וזה סופר חשוב להנדסה ולמדע, איך לייעל תהליכים, איך לצפות מתי משהו יגיע לאנשהו. זה יכול להיות וירוס, זה יכול להיות טיל, זה יכול להיות כל דבר שאתם חושבים עליו, אפילו פה הרחבלית, לתכנן את הזמנים, כן? אז מה זה בעצם תנועה ומה זה בכלל מהירות? אז עד עכשיו דיברנו על מרחב, שזה מקום X, Y ו-Z, נכון? ואפשר לדבר על זמן, שזה בעצם הסטופר שאני לוקח עם השעון. אבל מהירות, אין לה יחידות משל עצמה. היא בעצם שילוב בין המרחב לבין הזמן. או יותר נכון, זה כמה מרחב אני מספיק לעשות בזמן מסוים. אני אסביר. תסתכלו פה על הרצפה שלנו. אתם רואים את הבלטות האלה? כל בלטה כזאת היא בערך 50 סנטימטר, נכון? אם אני אקח סטופר ואני אבדוק כמה בלטות אני מספיק לעבור עם הסקייטבורד בזמן מסוים, that's it, זו ההגדרה למהירות. אז מהירות זה כמה מטרים, יחידות אורך, אני מספיק בשנייה. אוקיי, בסדר? ויש גם את המושג היותר מתקדם, תאוצה, עליו נדבר בכיתה, אז בואו ניכנס ונסביר את הכל במשוואות.